בואו נתחיל. אני גם סלים קונגי. אני גם מאוד מזל. מה? איפה השחקן שלי? מה? אוקיי, אני אראה לכם משחק אחר. עושה כל פאק, בוא נעשה לך סבטר היום, מה אתם מבינים? יפה. אני לא יודעת כמה סבטר, אה לא, הוא לא מפאק. דבר שאני לא רוצה סקין, אוקיי? אני רוצה סקין אחר. לא, לא, לא. או כן, גרי, גרי. אוקיי. אני רוצה להיות גרי. מסדר רייק. בו. קצת בפליי. ואני יס. אני גרי. אוקיי, אני גרי. ייי. אני גרי. אני גרי. אני גרי, אני גרי. אבא, אני לא רוצה להתעסק איתי. אתה רוצה להתעסק עם גרי? אתה רוצה להתעסק עם גרי החלזון? לא! למה? למה? סלפי יוחדי, ייי! זה הדבר היחיד ששימח אותי כרגע. לא ראית ששימח אותי בפרסומת הזאת, זה הסלפי עם החזיר. תמיד רציתי לעשות סלפי עם החזיר. ועכשיו החלום הזה התגשם. אם הוא לא נהיה גר. לא, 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 לא. אמריקה גרין? לא, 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 לא. אי, מה זה? מה זה? לא, מריו, מריו, אוקיי. יאללה. יאללה, מריו, אחי. אכלתי אותו, אכלתי אותו. אוקיי, אוקיי, לאכול, לאכול. ים, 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 ים. אני מתפתח. יא. אוקיי, זה, זה, ראי זה. שיט, לא עשיתי טיל. לא, זה שלי, גדב. יו, הולילה. אני ממזל רצח, יו. אני לוחד אותו, אכלתי אותו. לא רציתי לאכול אותו, אבל אני אכלתי אותו, כי אני אכלתי אותו, וזהו אותו. אוקיי, עכשיו הוא יתנגש בעוד זאת. יפה. וואי, אני מזלתי להם. עוד מריו! עוד ללכות את המריו השני, יאללה. מריו, אתה שלי, בואו נראה איזה מקום אני. לא, אני לא בסריה הראשונה, אתה יודע גם אני צריך להגיד 7,000 יורו. אוי, כאן הייתי בטוח שהוא אוכל אותי. וכאן אני אעלה ב-5,000, בואו נעשה לי קוד נחשימים, ענקימימים. אה, הנה הוא ענק קצת. אוקיי, מאוד אסנח לי אם אמר לי, אז בואו נשאיר אותו. לינוי. לא, אני עוד פעם צריך להגיע לשפת על... ייי! פשוט זמנתי. איפה הפסקר? איפה הפסקר? איקס. לא, רשת הטאצ' שלי לא עובד.
ככה, אבל זה היה כל עכשיו, את מאוד מקווה שאתה, ויאללה, ביי, אני מגיד לכם, יאללה, ביי מכאן, ויאללה, מה? לא יודע, אתם שוחקים עליי. פרק הזה יימשך הרבה זמן. כאן. טוב, בוא נראה אם זה שיח. יאללה, ביי.